שלום לכולם, כאן The Best Gamers IL. היום אנחנו נראה לכם איך להוריד ולהתקין Call of Duty Modern Warfare 3 פלוס כולל מולטיפלייר בדוק עובד. אוקיי, ניכנס לאינטרנט. אוקיי, אנחנו צריכים את הלינק הראשון שהוא uTorrent. אני אשים את כל הלינקים שלי פה בתיאור שבסרטון. לוחצים על free download, יעביר לכם את זה לפה, free download פה, וזה יתחיל להוריד לכם, תתקינו אותו וזהו. אוקיי, גם את זה, Demon Tools, אנחנו צריכים עוד גם Demon Tools Lite. לוחצים פה על download, מורידים כדי שהכונן הווירטואלי, Demon Tools זה כמו כונן וירטואלי, כמו שמכניסים דיסק לכונן, זה אותו דבר רק וירטואלי, שבשביל זה מכניסים שם קבצי ISO וכל אלה. מתקינים, כדי שזה יעבוד, צריכים לעשות את הרסטארט למחשב. פה, הנה, זה הקישור ל-Call of Duty Modern Warfare 3. מצאתי הרבה קישורים, בדקתי, והיו כאלה שלא היה אפשר להפעיל את המולטיפלייר, כי היו חסרים את הסקין גפיים והמולטיפלייר, יהיו חסרים את זה. זה תלחצו על דאונלוד, זה טורנט, תורידו את התקינו. אוקיי, עכשיו ודרך אגב שכחתי, לאנץ' פלוס MW3. אנחנו נשתמש עם פלוס מאסטר, שזה אתר מאוד טוב. לאנץ' פלוס MW3. בואו נטרוף מפה. כנסו, תורידו את זה. אחרי זה אני אסביר על זה בהמשך. כשאתם סיימתם להוריד את Call of Duty, אתם תעברו אתם תיכנסו ל-uTorrent. סליחה, מצטער. הנה, זה הטורנט. דאבל קליק, יצא לכם הודעה של בוא לפה. יצא לכם הורדה של זה. תלחצו על RL, עכשיו זה יופיע לכם. אוקיי, ואז הנה, תלחצו על Setup, תתקינו. באמצע התקנה זה יעביר לכם, פשוט אתם לוחצים ואז אחרי זה לוחצים אוקיי. עם זה סיימת. עכשיו תלכו למקום איפה שהתקנתם את Call of Duty, ככה זה אצלי. אוקיי, פה, בגלל שכבר התקנתי אותו, ואני לא יודע איזה, כאילו, זה לקח זמן, אתם באים לפה, משאירים אותה, שמים אותה על חצי. ואז איפה, תלכו מה אני עושה? לכו לאיפה שהורדתם את הפלוס לאנץ' פלוס מאסטר, איפה אתה דאונלוד. רגע, אני אפתח את זה. Open a new window. פשוט אצלי יש שתי מסכים, אז אני זה. אוקיי, עכשיו אני דוגמה הורדתי את זה. איפה אתה? הנה, לאנץ' פלוס, פותחים אותו, מעתיקים את שתי הקבצים האלה לפה. אחרי שהעתקתם את שתי הקבצים האלה לפה, אתם לוחצים על הקובץ לאנץ' פלוס, הוא יתחיל לעשות לכם אפדייטים. אוקיי, אחרי שהוא עושה לכם את האפדייטים, זה הקובץ שאתם צריכו להיכנס אליו כדי להפעיל את המולטיפלייר. אני חושב שכן, את המולטיפלייר מפה, אבל אנחנו צריכים גם להירשם לאתר. צריכים להירשם לאתר. נכנסים לפה. הנה, פה נכנסים, פלוס מאסטר אינדקס. אני אשלח לכם גם את הקישור בסרטון.
פה אתם לוחצים, הולכים פשוט אני כבר מחובר. כן. הנה, נכנסים פה יש רג'יסטר. נכנסים לרג'יסטר. I agree of to this terms. פה username, פה אימייל שלכם, פה password, פה אותו password, בריטניש, פה תבחרו, לא משנה, זה סתם זה, פה תעשו את הקוד ותעשו סאמביט. לא צריכים לאשר כלום. אחרי זה, תזכרו את זה ואת זה. אחרי זה שנרשמנו פה, אוקיי? אתם תהיו זה. רגע. לוגין. כאילו, אני כבר התחברתי, וכדי, דוגמה, בינתיים יש את הבעיה הזאת, כדי להוסיף חברים, אתם באים לפה, פה כותבים את השם שלו, add friend. למה זה צריך? למה זה צריך? תעשו, למה זה צריך? זה צריך בשביל, יש private match, אז בשביל זה אתם צריכים לעשות invite, בשביל לעשות שתשחקו עם זה. אז זה, הפרנדס הזה, כשאתם הולכים לפרייבט מאץ' יוצרים, אתם עושים F, אני אראה לכם, ואז יהיה לכם את החברים שהוספתם בפלוס מאסטר. וכשהוא מחובר, אתם יכולים, אם זה מראה אם הוא מחובר או לא, אתם יכולים להיכנס, להזמין אותו לזה, הוא ייכנס ולשחק רק אתם שתיכם ביחד, בלי לחפש בסרברס את מישהו עם 0, ושפתאום מישהו ייכנס אליכם. זה אפשר בלי זה, רק עם זה, שזה מאוד טוב. אוקיי, אחרי זה, אחרי שיצרתם את החשבון, יש לכם פלוס MW3. אתם עושים שלח לשולחן, send to או שלח לדסקטופ. אחרי שלחתם אתם יכולים לצאת, הנה זה אצלי. פלוס MW3 שקות. yes. הנה, קטקופ, זה מה שאתם נרשמתם. אתם לוחצים על, אתם רושמים את השם משתמש של הסיסמה, ועושים remember my coordinates. אוקיי, זהו, אתם נכנסים, אני אחזור אליכם בסרטון, ואני אכנס למשחק ויחזור אליכם. טוב, שלום לכולם, טוב, אני חזרתי, והנה אני בתוך המשחק. אוקיי, בואו נראה לכם מה פיצ'רים. הנה, private match, פה אתם עושים F, ויהיה כל ה-friendlies, הנה כתוב כאן אפילו. זה בשביל private match. כן, זה מראה שזה אני מצלם. סליב לובי, אני חוזר, יש פה create a class, שזה אפשר ליצור פה class. לא לוחצים על play, אם אתם רוצים, לא, רק private match, רק בשביל אנשים שתזמינו. כדי לשחק במולטיפלייר אתם נכנסים לפה ועושים server name. נמצא, אני אחפש פה server search and destroy, בם. team deathmatch שיש. infected team deathmatch. עכשיו בגלל שאני מצלם בערב אז אין, אז אני אכנס הנה, דאבל קליק, אתם נכנסים, קונקטינג. הנה, והוא פה טוען את זה. אני אראה לכם שהמולטיפלייר באמת עובד. עכשיו זה טוען. סליחה אם בהדרכה לא ראיתם את העכבר שלי, זה אין לי מושג למה. יכול להיות שבגלל שאני משתמש בשתי מסכים, אבל אני חושב
אני אגיד לכם איפה. אוקיי, הנה עכשיו זה. הנה, טים, אני בוחר את טים 1. אני אבחר. הנה, רואים? יש פה אנשים, אני משחק. אוי, הנה, רצחתי מישהו. נשק לא טוב. אוי, שיט לג. סליחה שהיו לג. טוב, רואים? הכל עובד, אין פה שום בעיות. חוץ מהלאגים. 2, יופי. צריכתי 2. אופס. רצחו אותי. למה אני אתיופי? אני לא גזען או משהו. אבל למה אני שחור? הוא רצח אותי. טוב, מקווה שנהנתם ומקווה שתצליחו. לייק וסאבסקרייב. להתראות.